It's a get ready with me kind of vibe. היוש, מה קורה? מה העניינים? הרבה זמן עשינו אינטרו ככה, no makeup. היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני עושה לכם get ready with me. מי שחדשה בערוץ, נעים מאוד, אני טומי, וסרטון get ready with me זה בגדול סרטון חפירות שאנחנו מדברים על החיים. מדברים על הוודה, כל זיווג הוא סיווג משמיים, בין אם זה צריך ללמד אותך משהו ובין אם זה צריך להיות הזיווג עבורך, בטח שלא כדי להרשים חבורה של אנשים שגם ככה לא אוהבים אתכם. יש נטייה כזאת של סוג של התבחיינות כזאת של למה לא מפרגנים לי, למה לא זה, הולך תכבוש את העולם, זה יגיע בגדול. מילה של טומי. בינתיים חשבתי כזה, יש לי איזה פגישה עוד שעה וחצי, אז חשבתי לשבת, ככה להתארגן בכיף, לטפח טיפת האור, יש לי פה קולקציה מהממת של פרומיס, וגם נעשה שיער ואיפור כזה ליום יום כליל, שנוכל להזיע מבלי שהוא יזלוג. אז אם עדיין לא עשיתם פאוז לסרטון, זה הזמן לעשות את זה, ולהכין לעצמכם משהו לשתות. אז היום יש לנו כאן אייס קפה, וזהו, אז לכו תכינו לעצמכם מה שבא לכם. קפה, אייס קפה יותר טוב, שוקו, קוליטה, יין, מה שעושה לכם טוב, ותחזרו אליי. וגם משהו לנשנש, כן, זה סרטון ארוך, אז גם משהו לנשנש. יאללה, בואו נעבור ישר לסרטון. חייבת להגיד לכם שהאור שלי מה זה משתגע בתקופה הזאת. אין ספק שזה כאילו עונת מעבר, ואנחנו חווים ימים מה זה לא עתים, האור שלי פשוט יבש ברמות. יכול להיות שזה גם קשור לזה שאני ישנה עם מזגן בלילה, וכאן יש עכשיו מזגן, ובגלל זה אמרתי שאני אעשה ככה מסכת לחות איתכם, נטפח את האור ביחד, נסדר את השיער ונטפר. אז האמת שעברו עליי ימים פשוט מטורפים. מטורפים, מטורפים, מטורפים. יש לי הרבה מה לספר לכם. אני אתחיל היום עם מסכת הזנה לפנים, מסכת בוץ מסדרת הליקוויק של פרומיס. ראיתם אותי משתמשת בה מלא פעמים, אבל לטובת אלה שעדיין לא מכירים את המסכה הזאת, אני ככה מערבבת אותה טוב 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 לפני השימוש, כדי שכל הבוץ והשמנים המזינים יתערבבו בפנים. בגדול זו מסכת בוץ נוזלית, מקבלים אותה עם אפליקטור כזה סיליקוני, ואז אפשר להניח אותה ככה ממש על פנים יבשות. היא מזינה את האור בכל כך הרבה לחות, ומה שאני ממש אוהבת בה, להבדיל מהמסכות שכאילו אני יודעת שאני צריכה ממש שקעה ולחכות איזה 20 דקות חצי שעה עד שהם יספגו וגם יתייבשו לי ממש על הפנים ואני לא אוכל לדבר. אגב, funny story, כאילו תמיד תמיד, ואני בטוחה שזה גם יקרה לי עכשיו, כן, כשאני עושה מסכה פתאום דופק שליח בדלת, תמיד. בקיצור, אז המסכה הזו זה מסכת בוץ מים המלח. כמו שאתם רואים, היא נוזלית, והיא אומנם מתייבשת על הפנים, אבל היא לא מתקשה, כך שאתם עדיין יכולות לדבר, זה לא עושה לכם כזה. היא מתאימה גם לאור רגיש, גם לאור שכאילו יש לו פיצונים, היא מתאימה גם לגוף, כאילו פיצונים בגב וכולי. צריך כולה 5 דקות. או פחות, כאילו אני אעשה אותה פחות. אבל אפשר גם להשתמש איתה כזה, אתם יודעות, שימוש יומיומי, למי שפשוט חייבת הזנה לחות. היא מכילה ככה שמן חוכרו והשמן מרווה, היא מאוד מאוד מזינה את הפנים. בוא נקרא לזה פשוט מסכת קוויק זוהר. כאילו 5 minutes glow and glam. כאילו גם אם אתם עסוקות ואין לכם זמן, גם ככה בבוקר אתם יכולות פשוט למרוח אותה, ללכת להכין כריכים לילדודס, ולשטוף פנים. אתם יודעות מה? תאירו ככה את הילדודז. יאה! איזה אימא אני הולכת להיות. אז ככה הנחתי אותה, אני אשאיר אותה ככה על הפנים. נראה לי שאני אעשה איתכם איזה Q&A כזה, אז אני אגיד באינסטגרם, אני אבקש מכם לשאול אותי כל מיני שאלות. גייבוש! אז התיישבתי וצילמתי סרטון, וחשבתי ככה אולי תשאלו אותי כל מיני שאלות כזה פאן שבא לכם, ואני אענה עליהם במהלך ה-Get Ready With Me. אז בוא. אני עובדת על מלא דברים עכשיו, אני
יש לי כל כך הרבה מה לספר לכם, אתם פשוט לא מבינות. אני מפתחת מותג חדש, ייי! אני עדיין לא יכולה לספר לכם את כל הפרטים, כי זה כאילו הכל עדיין בבנייה, ואני יכולה להגיד לכם שזה יהיה ממש ממש בקרוב. זרקתי לכם רמזים פה ושם, אבל בגדול הולך להיות מותג חדש תחת מיסטומי. מי שככה לא מעורה בביזנס סטאפ שלי, מיסטומי זו החברה, ותחתיה יש גם את הדיגיטל, הסרטונים, יוטיוב וכולי, יש גם את אומי קוסמטיקס, והצטרף עוד בייבי חדש, אני סופר מתרגשת, זה כאילו חלום ישן ושן. אז זה ככה מה שממש ממש מעסיק אותי, אם ככה נעלמתי לכם מהרשת ולא ראיתם אותי וזה, אז זה ממש מעסיק אותי בימים האחרונים. איך להרים לעצמך? טוב, התחלתם קצת לשאול אותי שאלות, ואני אזרום ככה תוך כדי. איך להרים לעצמך כשהסביבה לא תמיד מרימה? אני מת על השאלה הזאת, אני תמיד אוהבת להיכנס לנושא הזה, כי אני מרגישה שתמיד זה כיף שיש תזכורת קטנה, כי אין מה לעשות, גם אני, שאני מחשיבה את עצמי כמישהי שיש לה ביטחון עצמי, ומאוד אוהבת את עצמה, self love... אבל גם לי יש את הרגעים האלה שאני נופלת וכאילו לא תמיד מצליחה להרים את עצמי. דברים שמאוד עוזרים לי, כמו שאני איך היום בבוקר קיבלתי שיחה מה זה מעצבנת. מה שלי עוזר כשאו שאני עצבנית או שאני מרגישה מדוכדכת, זה קודם כל לעשות כזה סטופ. איפוס, בדרך כלל מאוד עוזר לי להחליט כאילו שאני הולכת כמו עכשיו לצלם סרטון, מכינה לעצמי משהו לשתות, יושבת כאילו 2.5 דקות באינסטוש, מסתכלת על בנות פצצה שכאילו החיים שלהם נראים מהממים ואומרת כאילו יאללה נו, לא, אוקיי, אבל הבנתם את העיקרון. לדוגמה, לפני שהייתי יוצאת לפגישות עסקים פעם, אז הייתי כזה מסתכלת מול המראה והייתי מסתכלת עצמי ואומרת כאילו טומי, you got this, כאילו את הולכת עכשיו להשיג את זה, את הולכת לכבוש את העולם. ואני בן אדם שמאוד מאמין באמרה fake it till you make it. הרבה פעמים אנחנו מרגישים, אוקיי, אז אני לא במקום שאני רוצה להיות עכשיו, אבל באידיאולוגיה שלי אני מתנהגת כאילו אני כבר במקום הזה, ואני מאמינה שזה בעצם מה שמזמן לך את ההצלחה הזאת, כי הרבה פעמים אנחנו מרגישים מדוכדכים כשפשוט אנחנו מרגישים ש... אין לנו מספיק הישגים שצברנו. שימי עליי חזייה, שימי קצת מסקרה, תמזגי לעצמך משהו לשתות, הכל טוב סיס, הכל טוב. כמו שברברתי, המסכה כבר התייבשה, ואני הכנתי לי כבר פה קערת מים. אני אסיר אותה, תראו כאילו גם באיזה קלות אני מסירה אותה, אני טובלת פשוט את המגבת במים. ראיתם גם שתוך כדי, עדיין הפרצוף שלי כאילו לא התקשה. עכשיו אני עוברת לקצף ניקוי של פרומיס, וגם הוא מסדרת הליקוויק, וזה המולטי אקשן קלנזינג פום. כבר הראיתי לכם אותו בסרטון, אני מאוד אוהבת להשתמש בו, א', כי הוא סופר קצף כזה, הוא סופר פומי, וגם מנקה את הפנים ממש טוב, הוא מסיר שעריות כאלה של איפור, ויש לו גם ריח מתקתק של סוכריות, והוא גם ללא כל הכימיקלים האלה, אין לו סולפטים, הוא ללא מלחים, הוא ללא אלכוהול, הוא סיליקון, הוא ללא אלרגנים, זאת אומרת שהוא פשוט לא ייבש לכם את האור, אז אם האור שלכם נוטה להיות יבש במיוחד בתקופה הזו, שזה כאילו סי היובש, הייתי ממליצה לכם ללכת עליו, הוא עושה עבודה פשוט... הוא עושה עבודה פשוט טובה, כאילו, you know, קצף, ניקוי, פשוט טוב. עכשיו כבר ניתן לראות כמה שהאור זוהר וגלווי, והוא נראה פשוט נקי, ככה אני רוצה אותו. אני הולכת להשתמש בקרם לחוט חומצה הילרונית של פרומיס, וזה האולטימט הילרוניק מויסטורייזר. קודם כל, מה שאני אוהבת במוצר הזה, ונתחיל מהדבר שבעיניי הוא אחד החשובים, זה המרקם של הקרם. הוא בא במרקם מיין ג'לי כזה, שקודם כל זה סופר קליל, במיוחד לימי הקיץ, הסופר קשוחים שיש לנו בארץ. עכשיו, בגדול, הקרם הזה מואשר במלא חומצה הילרונית, וגם בדבר שנקרא תרכובת סוכר. I know, אני נשמעת עכשיו כמו חימאית, אבל בגדול, התרכובת סוכר הזאת, אגב הם רשמו את זה כפטנט, בעצם השילוב של שניהם נועל את הלחות בתוך האור, ואז גם כשיש לנו את כל נזקי השמש והזיהום אוויר ובקיצור כל הגועל נפש שרק דואגים לייבש לנו את האור, הפורמולה הזו נועלת את הלחות בתוך האור, זה מותיר את האור סופר רך ונעים, זה מתאים באופן מושלם גם לנשים בגיל המעבר שכאילו סובלות מגלי חום וכאילו אל תשימו עליי קרם שאני ארגיש אותו, מתאים למי שהולך לחדר כושר שגם כאילו לא רוצה להרגיש
too much על הפנים, רוצה פשוט משהו קליל שיספק במהירות. אז בגדול, הסיבה שהראיתי לכם את שלושת המוצרים הללו, קודם כל כי הם עובדים מהמם ביחד, אבל הם עובדים גם מהמם לחוץ. זאת אומרת שאם יש לך את המסכה שאת אוהבת, את יכולה ללכת על הקרם, אם את אוהבת את הקרם שלך, את יורכת על המסכה, אם את אוהבת את הסבא. בקיצור, הם עובדים מהמם ביחד ובנפרד. והשלישייה הזו נמכרת ב-35% הנחה ביחד שלושתם בפרומיס, ככה שאם רציתם לנסות כמה מוצרים, שווה לכם להתחיל דווקא מהסדרה הזו. אני אשאיר לכם לינק למטה לאתר של פרומיס, כדי שתוכלו להשיג את השלישייה הזאת ב-35% הנחה. וזהו, יאללה. Let's put some makeup on. אני הולכת לשלב שני מייקאפים שאני מאוד מאוד אוהבת לימי קיץ חמים, שזה ה-Naked Skin של Urban Decay, ובגלל שאני סופר בהירה כרגע, זמנית, עד שיהיה לי זמן קצת להשתזף, אני הולכת להשתמש בלומיני Natural Glow מאתר הפולני. אני ממש הולכת לעשות לוק סופר קליל. מרגישה שלא הולך לי עם גברים, לא משנה כמה אני מנסה, מה לא בסדר בי. סיס, בוא נתחיל. אין שום דבר שלא בסדר איתך, אוקיי? אני אתן לכם ככה טיפ, שאולי אתן לא מכירות את הצד הזה שבי, אבל אני מאוד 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 מאמינה בו. ואני יכולה להגיד לכם שלפני שהכרתי את בן, גם אני יצאתי לדייטים, וגם אני כאילו לא הבנתי איך אני לא מצליחה כאילו לשמור על מערכת יחסים שתוביל לקשר רציני, כאילו לחבר, איך אני לא מצליחה? כאילו אני חכמה, אני קריסמטית, אני יפה. איך אני לא מצליחה? והבנתי דבר אחד, שברור שזה כאילו הכי קל להגיד ממקום שכבר את בזוגיות, כטיפ לאחת של עדיין לא בזוגיות, אבל אני יכולה להגיד לך שאלוהים מה זה אוהב אותנו, באמת, והוא כאילו כרגע בוחר לך בפינצטה את המיועד שפשוט ישלים אותך, יהיה לצידך ויהיה מושלם עבורך, ואני מבטיחה לך שכל זיווג הוא זיווג משמיים, לא משנה, ויגידו אלה שנמצאים במערכות יחסים פרק ב' וכולי, עדיין כל זיווג הוא זיווג משמיים, בין אם זה צריך ללמד אותך משהו ובין אם זה צריך להיות הזיווג עבורך, ואני מבטיחה לך שאין שום דבר שהוא לא בסדר בך, כמו שאין שום דבר שהוא לא בסדר בגברים שלא הולך איתם. כל אחד והזיווג המיועד שלו. שלא מבינה, אני מבטיחה לך שעוד קצת זה כאילו בלי שתשימי לב, בלי שבכלל, כאילו תגיד למצב שאת אומרת, יאללה, אין לי כוח כבר. מה שיהיה יהיה, כשתגיעי לנקודה הזאת, אני מבטיחה עכשיו תשלח אלייך את מה שמגיע לך. אז בשלב הזה, תנסי כמה שיותר ליהנות ולהגיד, וואלה, יצאתי לדייט, לא הלך, מקסימום הכרתי עוד בן אדם לחיים. לא כל דייט צריך להיגמר בחתונה, ולפעמים זה פשוט סתם כיף להכיר עוד אנשים. כשזה יגיע, זה יגיע בגדול. מילה של תומי. לקונסילרים, אני רוצה להשתמש בקונסילרים עם החומצה הילרונית של ColourPop. אני מודה, בהתחלה לא כזה חיבבתי אותם, אבל אני מוצאת שבקיץ הם ממש כיפים. כאילו, אני לא כזה מרגישה אותם על האור. מה שכן, הם כלילים, כאילו אין להם כיסוי כזה מלא. אז אם אתם מחפשות משהו שהוא יסתיר כל מיני פיצונים או פיגמנטציה, או כאויות מתחת לעיניים, אני לא חושבת שהקונסילר הזה יתאים, אבל אם בא לכם כאילו סתם משהו כליל כזה לקיץ, אחלה. איזה טיפ תוכלי לתת לטומי בת ה-16-17 שהיה יכול לתמוך בה בגיל הנעורים? וואו, איזה שאלה מהממת. הטיפ הכי טוב שיכולתי לתת לטומי בת ה-16-17, בייב, תמשיכי בדרך שלך. אל תחששי מה אומרים עלייך. אני יודעת שאת קצת מרגישה אאוטסיידרית, אבל עוד מעט הכל יהיה פשוט מדהים. ולא להיות כמו כולם, זה הברכה הכי גדולה שיכולה להיות לך. אז מתומי בת ה-30, וואי, זה כאילו אפילו מרגש אותי להגיד את זה. מתומי בת ה-30 לתומי בת ה-16-17, זה בסדר שעדיין אין לחבר, זה בסדר שעדיין לא התנשקת, וכל השכבה כבר בשלב של הרבה יותר רחוק. זה בסדר שאת עוברת ליד הספסלים, ואת מרגישה שמדברים עלייך מאחורי הגב, או שצוחקים עלייך, כי את מאוד אוהבת להתבלט ולהשתתף בהצגות ולשיר. וזה בסדר, ומי שלא אוהב אותך כמו שאת, זה גם בסדר, הוא לא חייב. תאהבי את עצמך, זה הכי חשוב. או, השאלה הזו ממש ממש ריגשה אותי. אני יודעת שיש כל כך הרבה נערות בנות 16-17 שכאילו
היום הסטנדרטים קצת שונים, בגלל שיש את כל העולם הזה של האינסטגרם, ואת צריכה לראות ככה, ואת צריכה להספיק ככה. ברור שגם כשאני הייתי בת 16-17, היה כזה דברים שאת צריכה גם להיות, או להגשים. ואני מדברת גם מבחינה מינית, שהכל אצלי היה כמובן סופר מאוחר, אבל אני יודעת שיש בנות שצופות בי כרגע, ואני יכולה להגיד לכם, תסמכו על עצמכם, תסמכו על הבטן שלכם, אם משהו לא נראה לכם, אל תעשו אותו. בטח שלא כדי להרשים חבורה של אנשים שגם ככה לא אוהבים אתכם. ואני מבטיחה לכם שאתם תכירו את האנשים, את החבורה שכן תאהב אתכם כמו שאתם. בלי לצפות מכם להוכיח את עצמכם או להיות מי שאתם לא. תהיו נאמנות לעצמכם וככה אתם תמשכו לעצמכם וככה אתם תמשכו אליכם את האנשים שצריכים להיות בחיים שלכם. בונה, זה סרטון הרמות רצח. לפודרה אני הולכת להשתמש בבננה פודינג שלי ושל פלורמר, שזו הפודרה הכי קלילה ביקום, וברור שאני אשתמש בה בימי הקיץ הסופר חמים, כי פשוט הפודרה הזאת סופר קלילה, לא מרגישים אותה, אני מניחה אותה ככה מתחת לעיניים, והיא פשוט מושלמת לקיץ, ניתן להשיג אותה גם בחנויות פלורמר, שאיזה כיף שסוף סוף החנויות נפתחו חזרה, וגם ניתן להשיג אותה באתר גילטי, וזהו, היא פשוט סופר קלילה, והיא שומרת על האיפור מתחת לעיניים שלא ינזול ולא יזלוג. לא ינזל ולא יזלוג. יופי טומי, עברית. אני אעשה גבות שנייה מחוץ למצלמה ואני חוזרת אליכם. טוב, חזרתי אליכם עם גבות ואני עוברת לפלטה של מייקאפ רבולושן. אל תדאגו, לא הולך להיות משהו מסובך, 2.5 צלליות. אני הולכת להשתמש בצללית סיינה שכאן, ואני הולכת להניח אותה בשקע העין. קהילת הביוטי ביוטיוב נחשבת ללא מפרגנת ותומכת, מה דעתך? יש חברויות אמיתיות בעולם הזה. יש לי משהו להגיד, כאילו אתה מתמיד יש מה להגיד. קודם כל, יש נטייה כזאת של סוג של התבחיינות כזאת, של למה לא מפרגנים לי, למה לא זה, למה לא זה. בוא נתחיל מזה שאף אחד לא חייב לפרגן לאף אחד, אוקיי? אני חושבת שכשבן אדם מספיק בטוח בעצמו ומספיק כאילו מכיר את הערך של עצמו, הוא לא זקוק לפרגונים של אף אחד. תבינו, פרגונים זה בונוס. אם ערוץ או בלוגר או בלוגרית, ההווי שלהם מושתת על פרגונים, זה פייק, זה צבוע. ואם הוא בונה לעצמו קהילה מספיק, שהוא מרוצה ממנה ומרגיש שלם עם עצמו, קטנה או גדולה זה לא משנה, אז הוא לא באמת זקוק לפרגונים של אף אחד. אז לבוא ולהגיד שקהילת הביוטי לא קהילה מפרגנת, זה כאילו ביטר סוויט, כי מצד אחד זה תמיד כיף כשמפרגנים, אבל אני חושבת שכל פרגון, וגם לא קשור לקהילת הביוטי, צריך לקחת כבונוס ולא כמיין, כמשהו ראשי. ואני יכולה להגיד לכם שא', קהילת הביוטי סופר מפרגנת, יכול להיות שאולי לא מפרגנת למוצרים ספציפיים שאנשים מצפים שיפרגנו עליהם, אבל אני יכולה להגיד לכם שכשאני ובן העלינו את הסרטון על הסרטן שבן חלה, איזה כיף להגיד חלה, כל קהילת הביוטי פשוט הציפה אותי באהבה, וגם בנות שפחות הייתי בקשר איתם שלחו לי הודעות ומה שאת צריכה ושאלו וזה, ואני חושבת שברגעים האמיתיים והחשובים קהילת הביוטי לגמרי שם, ובסופו של דבר שכל אחד יפרגן למה שהוא רוצה, למי שהוא רוצה, והכי קל לבוא ולהתבחן ולהגיד לא מפרגנים לי. אוקיי, סו, זה משנה משהו ביכולות שלך או שלך, זה משנה משהו בכישרון שלך, זה משנה משהו על מי שאת, זה לא משנה כלום, אז לא מפרגנים, so fucking what? אמרתי fucking, ז'יגש. אני רוצה להשאיר את העיניים ככה, נקי, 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 נקי. שימו לב, אני לוקחת עוד קצת מהפודרה, הפעם על אצבע, ממש ככה, ופשוט מניחה. כאן. ולגבי חברויות, אני מודה שלא היו לי הרבה חברות מקהילת הביוטי של ישראל, וזה בסדר, כאילו כל אחד בתחומי העניין שלו, אף פעם גם לא התלוננתי על זה שלמה אין לי חברות מהיוטיוב. לא וייב, אבל באמת בשנה האחרונה התחברתי יותר, כי יכול להיות שאני פתאום עברתי להיות במקום אחר ומצאתי תחומי עניין משותפים עם חלק מהבנות, אז לחלוטין יש לי חברויות שהן הרבה מעבר למסך, כאילו לרוב אנחנו גם לא מדברות על מה שקורה ביוטיוב, אלא מדברות על דברים משותפים לנו, שזה מאוד מאוד כיף, אז כן מצאתי לי חברות אמיתיות
מהיוטיוב. אבל זהו, no hard feelings. כאילו אני חושב שכל הזמן יש דרמה באוויר. מסקרה, אני אשתמש בטלסקופיק, עכשיו אני אשתמש בה כי בעלי החיים שלי, הנסיך שלי, שמתי אתמול מסקרה, לא היה לי זמן להתארגן בכלל, כאילו אפילו יצאתי בלי לפדר את האפף, ואז אתם כראות שהקונסילר כזה נתקע כאן, אמרתי, זה פושה. בקיצור, שמתי רק מסקרה, ובעלי הנסיך מסתכל עליי ואומר לי, וואי, איזה ריסים יפים אלה, מה זה מאמי החדשים? אה, שיט, גיליתי לכם שהולכים להיות ריסים חדשים. טוב, לא משנה. ואז אמרתי לו, לא, חיים, זה הריסים שלי. ואז אמר, וואו, איזה ריסים יש לך, ואני כזה, ייי! אז כן, הולכים להיות ריסים חדשים. בחורה של ים או בריכה? ומתי את מראה לנו את קולקציית בגדי הים שלך? וואי, אני 70% בריכה, 30% ים. א', אני לא סובלת חול, ואני לא סובלת שהחול נדבק אליי. 90% בריכה, 10% ים. קל. רגע, הפסקת פיפי. בינתיים שאנחנו מקשקשות, אני אחמם לי רגע את המחליק של NG Pro. תראו איזה חמוד, הוא גם עושה קולות וגם מראה לי את התצוגה. ברונזרים הכי בקליל, אני לוקחת את אוריו גזם מקולקציית הברונזרים של טומי קוסמטיקס. אוקיי, זה אומר שהוא מוכן, הוא כאילו התחמם לי בשנייה ל-180, זה מדהים. פשוט ככה אני אעשה טיפה קונטור, ומעל אני אוסיף את טופי, פשוט לחימום הקריבים. ולסומת אני אשתמש בפיץ' פליז, אני מתה על להניח אותו כאן גבוה, אני לא מניחה אותו על התפוחים, כאן כזה, וזה עושה... אני הולכת להשתמש במחליק של NG Pro מבית גדעון קוסמטיקס. מי שלא יודעת, עשיתי תוספות שיער, וזה מהמם, ועשיתי גם קצת החלקה. החלקה שלא מחליקה פיצוצים, אבל עדיין כאילו נותנת החלקה. מה שכן, יש לי את הבייבי הירס האלה כאן, שהם אף פעם לא חלקים. אז בא לי היום לעשות כזה מיין גלים, בייביליס כזה. בגדול, המחליק הזה סופר טכנולוגי, כאילו בדרך כלל מחליקים ומפגרים, גם בייביליסים, נכון? הם כאילו אנחנו מחכים לראות על הצג מתי זה יתחמם, מתי זה יהיה מוכן. בקיצור, המחליק הזה מודיע לנו הכל. אני קוראת לו מחליק חכם. אני מאוד אוהבת את זה שיש לו סאונד, שבעצם הוא אומר לי, שומעת? I'm ready! וממש כאילו דיברתי אתכם, ראיתם, תוך שנייה הוא התחמם לי ככה לאזורים האלה. אני גם מאוד אוהבת את זה שהוא די רחב, ככה שמי שרוצה לעשות מחליק כדי לעשות שיער חלק, זה גם מקצר את הזמן. והפלטה הרחבה הזו בעצם מאפשרת לי לתפוס יותר קבוצות שיער, ואז מקצר את הזמן. אז המחליק הזה של NG Pro מבית גדעון קוסמטיקס, יש לי עליו 15% הנחה, בעצם יש לי 15% הנחה על כל האתר. זה קל להחליק איתו. טק, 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 טק. הוא גם איזה חתיכי לבן כזה. קיצור, אני לא אעשה יותר מדי בייביליס, אני רק רוצה כאילו לתת וייב כזה, וייבי. תראו איזה יפה. בום. טוב, אני אעשה זריז את השיער, ואני חוזרת אליכם. מזכירה לכם, 15% עם הקוד קופון תומי 15 על כל האתר. יש שם גם פנים ומחליקים וסלסלים, אז כנסו לינק למטה. טוב, מה שנשאר לי זה שפתון. אני אשתמש בעיפרון 201 של פלורמר, אני מתה עליו. And that's it! Easy, נטורל, קליל. ליום יום, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, כמו שנהניתי לעשות אותו ולצלם ולענות לכם קצת על שאלות שהיו פשוט שאלות מהממות, וזהו. אני אאחל לכם שיהיה לכם המשך יום מהמם, אל תשכחו לשתות הרבה מים, ונתראה בסרטון הבא. ביי!